זהו סיפור יחיד ומיוחד. זהו סיפור יחיד ומיוחד על ילדה, אופרי ועל כלב אחד. כלב אדום, חבר אמיתי, לוי כלבלוי, קראה לו אופרי. ובכל מקום שבו אופרי מבקרת, מצטרף לו גם לוי, עומד למשמרת. כי אופרי מלטפת ומאכילה ומשכיבה, ולוי שלה מחזיר אהבה. וכיאה לחברות ארוכת שנים, רצונות השתיים לא תמיד נפגשים. למשל, כשאופרי רוצה להקריס ציפורים, אך לוי מעדיף לרדוף אחר ציפורים. וגם כשאופרי רוצה את לוי לקלח, אך לוי ממים מיד בורח. ולפעמים, כשאופרי רוצה את לוי לסרק, אך לוי רק רוצה להשתולל ולשחק, או כשאופרי מזמינה את חברותיה מהגן, ומעט מזניחה את לוי, הבודד והקטן. וביום אחד, יפה ובהיר, טיילו שניהם אל מחוץ לעיר. וואו, איזה גובה, איזו תפארת, הסתכל אבי על עץ גבת צמרת. האם ייתכן שארגיש שם אחרת? האם שם במרומים יהיו חיי מעניינים? כי על העץ מעל כולם אשקיף סביב על העולם, אהיה גבוה, לראשונה בחיי אמצא חברים לפי מידותיי. לא עוד ילדה וחברת אנשים, אלא מישהו כמוני, בעל חיים. פירות העץ ישמשו כמזון, בקן הציפור אשכב לי לישון. אהיה עצמאי ללא מגבלות, ללא קירות, בתים, רחובות, כי כאן על הקרקע מחניק ובצפוף, ואי שם בגובה אולי עוד עוף. אולי עוד עוף. וכך עזב הוא מיד את חיקה של אופרי, וחיש על ראשו של העץ הוא אמרי. בקן ציפורים בעצמה נאחז, בעוצמה נאחז, והצהיר בנביחה, אני לא זז. ואופרי שלנו נותרה בודדה, ואפשר להגיד שאף קצת נעלבה, אך רוחה לא נשברה, ומיד התעשתה, את לוי תחזיר אל חיקה והימה. ופתאום ראתה, היא באופק שוטר. שוטר, שוטר, בוא חיש מהר. לוי הכלב שלי בצרה, האם תוכל להגיש לו עזרה? אין בעיה, אמר השוטר. תמיד אשמח לעזור לחבר. והוציא מכיסו הרחב משרוקית. טי טי. כלב, רד מיידית. לא, אמר לוי. אינני רוצה. העץ כה נחמד ואני מרוצה. הסתובב השוטר והשפיל מבטו, ועד שלוי ירד לו ישוב לביתו. והנה, מגיעה קבאית למולם, וממנה יוצא קבאי ובידו סולם. האם משהו קרה? צריך כאן עזרה? שאל הקבאי, ולאופרי התשובה, כן קבאי, כמה טוב שהגעת. עליו היא שלי לרדת למטה. השין הקבאי את סולמו על העץ, וברגליו הקלות לצמרת טיפס. החבוי, ראו, כה קצר הסולם, ואיננו מגיע עד לוי הרם. מקצה הסולם פרס את ידיו, והפציר בלוי לרדת אליו. לא, אמר לוי, אינני רוצה, העץ כה נחמד, ואני מרוצה. הסתובב הקבאי, והשפיל מבטו, ועד שלוי ירד, לא ישוב לביתו. והנה, צועדת ומגיעה לרופאה. רופאה, רופאה, אולי לך תרופה. אולי את תצליחי לשכנע את לוי שיפסיק להשתתות ולהיות כושובבי. לוי שובבי, יש לי רעיון. אצלי במרפאה נמצא הפתרון. תחבושת ארוכה ומשתלשלת כחבל. בוא לוי נסה, רגל אחר רגל. לא, אמר לוי, אינני רוצה. העץ כה נחמד ואני מרוצה. הסתובבה הרופאה, השפילה מבטה, ועד שלוי ירד, לא תשוב לביתה.
והנה צועד לו בעון הנגר ומיין מבחין במשהו מוזר. רואה כלב על העץ וילדה בוכייה, וחשב כי אם מסור יהיה לעזרה, כי ניסור העץ והקן שעליו יביאו מיד לסיום המצב. נגר, אמרה אופרי, אתה קצת מבולבל, הגוזלים קטנים, רכים, אינם עפים בכלל. לנסר העץ זה מעט בעייתי, זה לא בא בחשבון ולא מציאותי. הסתובב הנגר והשפיל מבטו, ועד שלב ירד לא ישוב לביתו. רק ויתר הנגר והנה ריח נהדר. בעקבות הריח מגיעה טבחית. טבחית טבחית, את המומחית. אולי בידך המתכון מיוחד וטעים, אשר יגרום לו ללאבי לרדת מהמומים. בעוד אופרי תוהה ושואלת, החלה הטבחית רוקחת ומבשלת, עוגת שוקולד מיוחדת במינה, מקושטת בעצם ובתות גינה. הריח באפו יפעל כמו שיקוי, להבי לעולם לא יעמוד בפיתוי. אך גם העוגה המופלאה הנהדרת לא גרמה לו ללהבי לרצות לרדת. לא, אמר להבי, אינני רוצה, העץ כה נחמד ואני מרוצה. הסתובבה הטבחית והשפילה מבטה, ועד שלב ירד לא תשוב לביתה. ערב ירד, החל להחשיך, כולם המומים, המצב די מביך. חבורת מבוגרים, אחראים, מוכשרים, אינם משכנעים, כלב תמים. אז מי יעמוד לצידם? מי יציל את כבודם? ואז ממרחק, אופרי מבחינה בילד עמית, חבר לשכונה, מתקרב לו עמית, מברך לשלום, ומביט באופרי ובכלבלב האדום. מיד הוא מבין עומקו של משבר, חברתו עצובה ועל העץ החבר. לוי כלב לוי, קורא לו עמית. אינך מזהה חברות אמיתית? כה בקלות על אופרי כי ויתרת? תגיד לי כלב, אתה השתגעת? חבר אמיתי הוא חבר לחיים, לא רק כשטוב וכיף ונעים, אולי גם כשעצוב ואולי גם קצת מוזר, ואפילו כשרה והחשק עבר. לוי כלב לוי, אל תוותר, החברות עם אופרי לעולם תישאר. קדימה, רד, גרש רוח שטות, והמשחק הסתיים, עזוב הקשנות. ולוי הביט אל הקרקע, הביט לשמיים, וקפץ אל אופרי בלי לחשוב פעמיים. שיראה איך אפשר לחשוב כאן אחרת, אופרי ממש חברה נהדרת. בואי אופרי, את לשוב לביתנו, להתראות לחבר אשר עמד להתראות לחברים אשר עמדו לצידנו, זמן לאכול, להתקלח, לנוח ולשוב אל מחר מלאה מצב רוח.